אנחנו נמצאים היום בעולם שמתווך באופן חלקי ומלא על ידי טכנולוגיה. מהרגע שאני קם בבוקר ועד שאני הולך לישון, אני מייצר מידע, אני צורך מידע, ואני עושה אינטראקציה עם מערכות שמשתמשות במידע הזה כדי לנסות ולהשפיע עליי. בעולם שכולו דיגיטלי, הכל מחובר, והסכנות יכולות להגיע מכל מקום בעולם, ולמשתמש הפשוט אין שליטה, והוא לא מודע. מערכות מידע היום למעשה מתפעלות לנו כמעט את כל החיים. כל מה שקשור למערכות שנתמכות על ידי מחשב, מהנדסי מערכות מידע נמצאים שם. החל באיזום המערכת, ניתוח של הצרכים של המערכת, הפיתוח שלה, כל האלגוריתמיקה שכרוכה בזה, העיצוב של הממשקים, וכלה בהטמעה שלה ובהרצה שלה. מהנדס מערכות מידע נדרש להיות אדם יצירתי שפותר בעיות. הוא לא מפעיל רק טכניקה אחת, כמו מתמטיקה, סטטיסטיקה, ידע בשפת תכנות מסוימת. הוא מפעיל את כל הכלים האלו בעת ובעונה אחת על מנת לפתור בעיה ספציפית בצורה הטובה ביותר שהוא יכול. התחום של מערכות מידע הוא מאוד קריטי להמון חברות, כי בסופו של דבר זה המשאב העיקרי שלהם. כל מה שיש להם נמצא בתוך מערכת מידע. בין אם זה בבנקים, בכל מערכות הבריאות, בפלאפונים שלנו, אפילו במכוניות, במטוסים, בכל מקום למעשה יש מערכות מידע שעוזרות לנו בתחומים שונים של החיים. נכון להיום אנחנו האוניברסיטה היחידה שיש בה מחלקה ייחודית להנדסת מערכות מידע. למעשה היא המחלקה המנוסה ביותר בתחום והמובילה את התחום של הנדסת מערכות מידע בארץ. המכלול של הסגל שלנו בהוראה הוא באמת בינתחומי. מבחינה אקדמית ומחקרית מדובר בסגל מן השורה הראשונה של מעבדות המחקר שקיימות בארץ. יש כאן מרצים שעובדים בשיתוף פעולה עם חברות מובילות בשוק, כמו דויטש טלקום ומייקרוסופט, וכשאנחנו לומדים אצלם, אנחנו לומדים את הדברים שקורים בחברות הגדולות האלה. כבר במהלך התואר, הסטודנטים שלנו עובדים במעבדות המחקר שלנו בשיתוף עם התעשייה. חברת אינטל, IBM, דויטש טלקום, כולם נמצאות כאן בבאר שבע, גילו את ההזדמנות והפוטנציאל של החיבור בין באר שבע ובין אוניברסיטת בן-גוריון. הרבה יותר קל לבוגרים של המחלקה להשתלב אחרי זה בתעשייה, כי זה לא חדש להם, הם באים לתעשייה וזה נראה מוכר. הידע שאנחנו מקנים בעצם לסטודנטים מאפשר להם להגיע לנקודת פתיחה מאוד מאוד טובה. ואנחנו רוצים לכוון אותם למקום הכי טוב ולתת להם את הכלים הכי טובים להתמודד עם האתגרים של התעשייה. היתרון הגדול של אוניברסיטת בן-גוריון היא שהיא ממוקמת כרגע בנגב. ראש הממשלה הכריז על באר שבע כבירת הסייבר של מדינת ישראל. כתוצאה מכך הרבה מאוד חברות שעוסקות בתחום הגנת המרחב המקוון עוברות בעצם לפארק ההייטק של אוניברסיטת בן-גוריון. כל יחידות העילית של הצבא שעוסקות באבטחת מידע גם כן אמורות לעבור לפארק ההייטק. גם יחידה 8200 עוברת לידינו. הרבה מהאנשים שלה כבר לומדים אצלנו. ושיתוף הפעולה רק ילך ויגבר. אנחנו מתמקדים בלפתח פתרונות אבטחת מידע יישומיים, כאשר הסטודנטים מבצעים גם התקפות סייבר מתקדמות, חדישות, ומצד שני אנחנו מפתחים פתרונות הגנה מאוד מתקדמים, שאמורים להטעות את התוקפים, אם הם כבר מצליחים להיכנס לתוך איזשהו ארגון. בשביל מישהו שגר במרכז כל החיים ולהגיע לכאן לבאר שבע ולראות את האוניברסיטה בתור מרכז, מסגשג של כל האזור, זה משהו מדהים בעיניי. בן גוריון באופן כללי, להיות כאן סטודנט, זה אווירה אחרת. כל העניין של מעורבות חברתית והווי חברתי זה משהו שאין שני לו בארץ. יש כאן קהילה מאוד מאוד חזקה, ממש כיף כאן. מקצוע של הנדסת מערכות מידע הוא מקצוע שבעצם אין בו גבולות, אתה יכול לעשות בו מה שאתה רוצה, יש לנו חוקרים שעוסקים ברפואה ותמיכה ברופאים, חוקרים שעוסקים בחינוך, אחרים שעוסקים בסייבר סקיוריטי, כל אחד לוקח את זה לאן שמעניין אותו. הדמיון שלך זה הגבול שלך.